אחרת. אתה הבנת אותה טוב, תמיד הבנת אותה בדיוק. בזמן שאתה עושה את 100% מרוכז בזה, זה מה שכמעט. לא 100%, 100% 100% ברגע אחד אני 100% מרוכז. זה לא מספיק, טוב, בסדר. לא מספיק, אתה רואה צריך 100%. אתה צריך להגיע למצב שגם אם אתה נרדם, ישן, ובחלום, ולא רק בחלום, ובחלום אתה בתוך עוד חלום, כאילו הכי ישן, ומישהו זורק עליך אבן, כשהאבן מתעופפת עליך, אתה יודע שלא אכפת לך מהאבן, אכפת לך מזה שאתה לא רוצה להרגיש רע. כאילו שאתה הכי, לא משנה מה קורה לך, אתה 100% מרוכז בזה שהדבר הכי שאתה לא רוצה, זה לא רוצה להרגיש רע. אתה הבנת? ואז מה? יפה. קודם כל שם. זה אמת או לא אמת? רגע, זאת האמת. כי גם אם אני, כי אתה צריך להיות כל כך איש אמת, אתה יכול. יכול להיות, מבחינתי, איך שאתה מושלם. אתה אבל יכול להיות איש אמת כל כך גדול, עד כדי כך שגם בחלום, אם מישהו זורק עליך את האבן, אתה לא אכפת לך מהאבן בכלל. אכפת לך מזה שאתה לא רוצה להרגיש רע. כאילו אתה מבין שהלא רוצה להרגיש רע מלובש לך באבן. אוקיי, אם אתה תהיה בדרגה הזאת, אז כשמישהו יזרוק עליך אבן בחלום, במציאות, לא משנה, אז אתה קודם כל לא תדע שום דבר. אני מסביר לך, כי אם אתה תשאל את עצמך, למה שבן אדם, גם הסברתי לך את זה גם בפעם הקודמת, ולמה אתה רוצה, רגע, למה אתה לא רוצה שיזרקו אליך אבן? ולמה אתה רוצה להרגיש טוב? ולמה אתה רוצה להרגיש טוב? אמרת שזה מחויב. מה? זה מחויב. אתה בטוח שזה מחויב? כן, כאילו, אין מצב, כן, זה ה... מה, אין, אין? אין מה? זה אני, זה אני רוצה להרגיש טוב. לא, אני כרגע רוצה להרגיש טוב. אבל האם מחויב שכרגע תרצה להרגיש טוב? אתה לא מבין שכשאתה אומר אני רוצה להרגיש טוב, פירושו שיכול להיות אני שרוצה להרגיש לך. זה לא אני, אבל זה יכול להיות. זה שאתה קיים, זה חייב להיות. לא, יכול לא להיות קיים, נכון? אתה מבין את זה מה שאני אומר? אתה קיים? אתה חייב להיות קיים. איזה פינה אתה קיים? אבל קיים זה עובדה. אני שאלתי אם אתה קיים? האם שאלתי אם אתה קיים? לא, שאלתי אם אתה חייב להיות קיים. כאילו, האם זה שאתה קיים, האם זה מחויב? האם יכול להיות שבעוד שנייה לא תהיה קיים? יכול להיות שזה... אבל עכשיו אני קיים. ולפני שנייה, יכול להיות שלא היית קיים? בשנייה, כן. עכשיו, אתה רוצה להרגיש טוב? האם זה מחויב שתמיד התודעה שלך תרצה להרגיש טוב? לא, יכול להיות שתרצה להרגיש רע. יכול להיות הכל. לא, אין כזה דבר שאחד רוצה... אין כזה דבר. לדעתי לא. אני לא מכיר כזה דבר. כאילו, בחוויה שלי לא... אין כזה דבר, לדעתי אין כזה דבר, בחוויה שלי. לא, תיקח את עצמי פעמיים, לא, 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 אל תתקן את עצמך פעמיים, מלכתחילה אל תתאה, אוקיי? כאילו, אל תגיד דברים שהם לא נכונים, מה זה אין כזה דבר? מי שמחה להחליט שאין כזה דבר? אתה יכול לשאין כזה דבר? אתה בדקת את כל האופציות האלה? תיקח את עצמי, בחוויה שלי... לא מכיר כזה דבר שרוצה להגיד. בחוויה שלך, אתה בטוח שאתה לא מכיר? אולי אתה מכיר ואתה לא יודע. תראה, אתה לפני דקה אמרת אין כזה דבר, כי בחוויה שלך לא היה כזה דבר. עכשיו אתה כבר הבנת שזה לא שאין כזה דבר, זה שאני כרגע לא מבין שיש כזה דבר. ובעוד 3 דקות אם תתבונן, אתה תראה שזה גם לא שאני מבין, אני גם מבין את ההפך. יש לך דמיון? או שאין לך דמיון? מה בא לך? 2 תשובות טובות. יש דמיון חלש. חלש, אוקיי. עם הדמיון החלש, אתה מסוגל לדמיין בן אדם שמוכן לרצות להרגיש רע. לא, בשביל הטוב. אתה לא מסוגל, לא, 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 בשביל הרע, למען הרע. אתה לא מסוגל לדמיין את זה. בשביל רע? כן, אתה לא מסוגל לדמיין את זה. שום אפשרות. יש כזה מזוכיסט, אבל אני לא יודע מה זה. אתה לא מסוגל להרגיש טוב. מזוכיסט, כן. אתה עובד לפעמים. אתה עובד. אתה עובד לפעמים. למה אתה עובד? עכשיו, אפילו עכשיו, אתה שואל אותי שאלה. למה אתה שואל אותי שאלה? רק בגלל שאתה רוצה להרגיש רע. כי אם לא היית רוצה להרגיש רע בכלל, היית מפסיק לשאול שאלות. בן אדם שואל שאלות רק כי הוא רוצה להרגיש רע. אני חושב, כאילו, בחוויה שזה מתקן, אני חושב שאני רוצה להרגיש טוב. לא, עכשיו, תראה. אם אתה תגיד לעצמך, אני רוצה להרגיש רע, אז אתה לא תעשה את זה. אבל בגלל שאתה רוצה להרגיש רע, ואתה כל כך מזוכיסט, אז אתה גם עובד על עצמך. אתה אומר, לא, מה נגיד שאני רוצה להרגיש רע? לא נעים, בוא נגיד שאני רוצה להרגיש טוב, אני אשאל שאלה, ואז אני ארגיש רע. כאילו, יש בתוכך פיצול. יש צד שאומר, אני רוצה להרגיש רע. עכשיו הוא אומר, מה, אם אני אגיד לך ברחוב ואני רוצה להרגיש רע, אני אשאר לברח מזה, אז אני לא ארגיש רע. אז אני לא אסבול. למה אתה אומר שאני שואל שאולי שאני רוצה להרגיש רע? מסיבה פשוטה. כי אם אתה מבין שאין בסוף תשובה מוחלטת, אז למה אתה שואל שאלות? אז אתה מתעלל בעצמך.
נכון. זה כמו נגיד, זה כמו נגיד, זה כמו נגיד במאפיה נגיד, שתופסים מישהו, לוקחים את היד שלו, נותנים לו, נותנים עם היד שלו, נותנים לו מכה לעצמו. אומרים, למה אתה מרביץ לעצמך? לא, אני רוצה תשובה חלקית. למה? כי אתה רוצה, מה אתה? אני רוצה תשובה חלקית, אני רוצה להרגיש רע. למה שתרצה תשובה חלקית? אני יודע שתשובה מלאה. אז אל תחפש בכלל, למה אתה מחפש בכלל תשובות? אני רוצה סיפור. למה אתה בכלל מחפש תשובות? עכשיו, אני לא שכם בעיה שהגעתי, מהצד הזה שאין תשובה, אני לא יודע למה באתי לפה בכלל. לא יודע מה אני בא, מה אני עושה בכלל, כי אני יודע שאין תשובה. נו, הבנת את זה? את זה הבנתי. אז למה אתה שואל שאלת עכשיו? אני רוצה תשובה חלקית. אתה, יש לך בחירה. אתה יכול לבחור כרגע לא לשאול שום שאלה, נכון? גם את עצמך. נכון? נכון? עכשיו, למה אתה בוחר? אני רוצה להסביר לכם. בתודעה של... חוויה כריחה עם חוויה של נפרדות, ובחוויה של נפרדות יש חוסר ויש שאלות. אתה יכול להגיד, לא רוצה לשאול שאלות. אנחנו מורגלים לזה, מה זאת אומרת? אבל אתה יכול להגיד, לא רעני. אבל אתה יודע, גם אם אני אגיד את זה, זה עובד על אוטומט. אני אסביר לכם. יש בבן אדם שני חלקים. יש חלק אחד שרוצה להרגיש רע, ויש חלק אחד שרוצה להרגיש טוב. עכשיו, החלק שרוצה להרגיש רע, מה הוא אומר? הוא אומר, אם אני אבוא בגלוי ואני אגיד שאני רוצה להרגיש רע, לא יעבוד. אז הוא אומר, מה נעשה? אני אגיד שאני רוצה להרגיש טוב, ובתוך זה אני אעשה לעצמי רע, ואז אני כאילו יעבוד על עצמי, כמוך. הוא כאילו, זה, והוא מסבך את עצמו, ואז הוא עוד פעם בלוב. אבל גם זה אני ככה, אני חושב, זה כל אחד ככה לדעתי. לא רק הוא, גם אתה. לא, אבל אני אומר לך שאני שואל את השאלה, כבר עם הרשימו של אין שאלה. אבל אני שואל את השאלה עכשיו, אני בשוב עכשיו. אני יודע שאין שאלה. ועכשיו אני פה, ואני שואל את השאלה, עם הרשימו הזה שאין שאלה. ואתה ברשימו שאין שאלה? כן. אז בגלל שאתה ברשימו שאין שאלה, אני לא אתן לך תשובה. אין בעיה עם זה. בסדר. אבל עכשיו אתה תבדוק אם באמת אין לך בעיה עם זה. האם אני? האם באמת אין לך בעיה עם זה. כאילו... אין לך בעיה עם זה שאני אמרת לך תשובה? לא, אני רק מרשים, אבל זה לא שבאמת... אני חשבתי שגיד מה... זה אחרת! אני חשבתי שגיד מה... אני חשבתי שגיד אני ברשימו, ויש לי בעיה שאתה לא נותן לי. לא, אני מסביר לך... הוא לא פעם צמצם את עצמו, עוד פעם... אני לא באחדות, אני במשוב. זה אומר שלא הבנת, זה אומר שלא הבנת. כי אתה יכול גם... השאלה אתה לא הבנת, מיכל, אתה לא הבנת. אתה לא הבנת, אתה יכול להיות ברשימו. ואף על פי כן להרגיש רע מזה שלא נותנים לך תשובה. גם זה בסדר. זה תשובה. לא שאתה לא ברשימו, אתה ברשימו. כן, אני ברשימו, שאני יודע שאני ברשימו. שאני לא באחדות, אני ברשימו. בוא נתחיל מההתחלה, מה השאלה? אין שאלה. אוקיי, דבר ראשון. אין שאלה? אוקיי. אתה שיורה לעצמך כדור ברגע. אני חושב שאל תשאל שאלה כשבאמת אתה יודע שאין שאלה. כל וידאו מתחיל מה השאלה. אם אין לך שאלה, עוד יותר טוב. בסדר גמור? סבבה. טוב, ובנימה אופטימית זו, נמשיך.